be the garbage warrior. תעבדו עם הזבל. מה, הם מפחדים לשים בלי כפפות. תעבדו עם הזבל, שזה רק מחשבות, תחושות או רגשות. בזמן שזה עולה. ותמיד זה רגע אחרי. אני שותפה לתחושה הזאת שלפעמים יש בי את הפניות לעבוד כשזה עולה. ולפעמים זה כמו שאתה לא מתקן גג דולף בחורף. לפעמים אני פנויה בדיעבד, זאת אומרת לפעמים רצה ההזדהות הזאת בלי שליטה. ואחרי זה אני מצליחה לתפוס את השיטה מושכות לידיים, ואז לאט לאט נקים. העניין הוא שאת את רואה את זה לפעמים לא מתקנים גג דולף בחורף, בסירה, אם יש חור, לא דוחים את זה לאחרי זה. כי טובעים, הסירה טובה, כן? תגידי לכמה אנשים שאני מכיר איך טורנרים, הם יצחקו לך בפנים, יגידו, כשעכשיו המים עולים מהסירה ויש לא, נתקן אותה אחרי בלו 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 בלו. אם את לא מבינה שאת גרה, מתגוררת בבית בוער, ואין לך זמן לאחרי זה, לטפל בזה, זה לפגוש כל מה שעולה. עכשיו, מה אני מבין שקורה? וזה מה שהרטריט חזק. תראו, הרטריט עושה משהו חזק מאוד, זה הוא משחרר מלהפסיק לפחד לפגוש כל מה שעולה. כי מה ברטריט לפעמים? אתה אף פעם לא יודע מה עולה לך. ומה אין לך לאן לזוז? אין לך לאן לזוז. אלא אם אתה לא נחוש, אתה אומר, לא יכול, הולך הביתה. רק אם אתה כבר נמצא, אתה לא אומר פוס, עוצרים עכשיו. אז אתה בעצם מתפוגג הפחד לפגוש כל מה שעולה בזמן מתי. באותו רגע שהוא עולה. כואב, רגש, תחושה, מחשבות, שליליות. אין, הכל עולה. אם זה מה שאמור לעלות. זה משחרר אותך, ואז פתאום אתה יכול בחיים. בתוך החיים. אחרת, מה קורה? הכל מאוד סטרילי, וגם אנשים, אז הם באים, נעים להם, הולכים, לא נעים, או נעים להם, נשארים, לא נעים, הולכים. ואז ככה בחיים, איך הם מתמרנים? נעים, לא נעים, מתאים, לא מתאים. I like, don't like. Oh, I like it, oh, איזה כיף. Don't like it. זז מזה. זה בעצם ה... אדפטינג, לא, זה אדג'סטינג, איך אומרים בעברית? כן, אני מתאים ואני ממשיך שזה ההתניה הזאת תמשיך לנהל אותי. של מי מנהל את זה? האגו. רוצה ענה, נמנע כאב. רוצה ענה, נמנע מכאב. אז הרבה תרגולים מכניסים אותך ישר לכל המקומות שאתה הכי לא רוצה. למה? תפגוש את זה, תפגוש את זה, תפסיק להיבהל מזה, תראה ששום דבר לא יקרה לך. הכל בסדר. שום דבר לא נוגע בך באמת. ככל ש... תבין ותחווה, תבין ותחווה, תבין ותחווה, התובנה הזאת תתיישב בתוכך, ואתה תפסיק לפחד. באמת. מכל מה שהמחשבה, אתה תסתכל על זה. אתה תסתכל על זה, את פשוט לא תפחד. לא מכאב, שזה מה שהמחשבה מפחדת, נכון? רק מכאב, רבותיי. שום דבר אחר. רק מכאב. והיא מדמיינת משהו מזיכרון העבר, וכך היא מפחידה את עצמו. אז אם היא מפחד את זה, יאללה, תבוא, בוא נחווה. בוא נראה. אחרת, ממשיך להיות עבד של משהו דמיוני בכלל. וזה, אני רואה שאם דברים הם לא מרוכזים, אז אפשר להמשיך לעשות את ה... איך המילה? אג'סטינג? אני, כן, אני זז. הופה, הופה, ככה אני זז. לא, לכת עם זה. אז אני מבין, רק אני לא מסכים עם זה.
אני לא מסכים עם זה, כי זה תירוץ בעצם. זה תירוץ למה לא להסתכל פנימה לתוך עצמי, ומתי? הרי עצמי תמיד נמצא, אז אני אדחה את זה? ואם זה יהיה, וזה הרגע האחרון שלי, אז אני אגיד, בסיבוב הבא? מתי? מתי אני אתבגר ויגיד, אין כל מה שעולה, ללא תנאי. זה אהבה ללא תנאי, רבותיי. מוכן לפגוש כל דבר ללא תנאי. נוח לי, לא נוח לי. אנשים לפעמים משתפים, נעים לי. התרגול הזה אני ממש אני אוהב. מי בכלל זה שאוהב? שבדקתם אותו? מי זה? הרי הוא יתהפך אחרי רגע אני שונא את הדבר הזה, לא יכול, לא סובל את זה. זה הוא ינוע לשני הכתבים. הוא לא יודע רק קוטב אחד. כן? הוא נע בין הנאה לכאב. ובגלל שהוא מזוהה עם השינוי, השינוי הוא בתנועה. אז פעם זה ככה, וזה מבטל את האחר. הנאה מבטל את הכאב, והכאב מבטל את הנאה, והם עוקבים אחד אחרי השני. ואתם בכלל מחוץ על זה. חוץ המשחק הזה. כל עוד יש שם הזדהות, יש לי להיכנס לתוך זה, כמו אני נכנס לתוך זה, רק אני מביא אור לתוך החושך. וגם לא ראיתי, לא רק ראיתי את זה בתוכי, ראיתי אנשים שבאו לרטריט אחד ושתיים ושלוש, והם פגשו מקומות לא כל כך נעימים, לא רק ברטריט, כי הרטריט הוא בחיים. אחרי זה מה שהחיים הביאו להם, לא היה להם כל כך נעים. זה לא הייתה הבחירה שלהם. הם לא יכלו עכשיו לרקוד בין נעים לי, לא נעים לי. הם היו צריכים לפגוש את זה, דוח. והיה להם את היכולת לפגוש את זה. ואז זה רק חיזק בתוכי. כמה כוח לרטריט הזה יש. כי זה אין, לא היה להם בחירה. זה כמו הגוף, לא שואל אותך. בא לך, בא. הוא לא שואל את המחשבה, נעים לך, בא לך על זה. בוא עכשיו. אז זה, אני רואה, זה עוצמה. זה מכין לבשלות אמיתית שמישהו יעשה עבודה ושכל התודעה הזאת תתמוסס לתוך העצמי. אחרת אין מוצא, אין מוצא, רבותיי. שליה ממשיכה, ממשיכה, ממשיכה. היא רק מחליפה סיפורים. הם הרי כולם אותם סיפורים. אתם לא שמים לב, כולם אותם סיפורים. וזה סיפורים חוזרים, רק מה? האובייקטים שהסיפורים מולבשים עליה משתנים. לא, אותם דברים. אז אחרי זה אובייקט קטן, אחרי זה אובייקט גדול, אובייקט... הכל אותו דבר. אז נעצור.